לפני החתונה. איזו יפה את, ממי? ממש יפה. תגידי לו, את יפה. את יפה. אני לא יכול להסתכל על הנוף מרוב שאת יפה. אני מת עלייך. חיים שלי. בסדר, לאן את רוצה עכשיו? לא, עזבי אותי עכשיו. עזבי מה אני רוצה. קודם כל את. אין בעיה. את רוצה מה לקנות? אין בעיה. איפה שאת רוצה. לא, זה לא מבאס אותי, נו. אז מה, זה שטויות, אז אני אחכה שעה, אפשר לחשוב. אתה יודע, אני אבוא איתך, אני אכנס לך לחנות, יש לי את כל הזמן שבעולם. אני מת עלייך. ואחרי זה הולכים לאמא שלך. אל תגידי לי לא, אני לא ראיתי אותה משבוע שעבר, אז מה? לא, הולכים לאמא שלך. אני מתגעגע אליה. אני מת על האישה הזאת, אני כל כך אוהב אותה. כן, נלך לקניות ונלך לאמא שלך. לא, אל תתווכחי איתי, אני מחליט, בסדר? אל תתווכחי איתי. אני רוצה קנית, מה שאת... כן, ואחר כך לאמא שלך. אחרי החתונה. את יכולה להתעצבן כמה שאת רוצה, בסדר? תתעצבני כמה שאת רוצה. טוב, עכשיו תני לי, חשוב להסתכל על הכביש. תתעצבני. אין לי מה לעשות שם. אני לא רוצה, את עושה הכל כדי שאני לא אגיע למשחק. לא רוצה. אין לי מה, את נכנסת שם שעות. לא, אני לא רוצה לחכות לך בשום מקום, אני לא חייב לחכות לך. לא. את עושה את הקניות, אז תגמרי את הקניות, תתקשר אליי, אני אבוא לאסוף אותך. אין לי, אני מחכה לך שם כמו איזה מטומטם. לא רוצה. לא. ואחר כך בטח את רוצה ללכת לאמא שלך, אני לא הולך לאמא שלך. בסדר, אז אני בן אדם, אני לא רוצה ללכת לאמא שלך. לפני שבועיים היינו אצלה. לפני שבועיים. מה, את צריכה לראות את אמא שלך כל היום? אז חבל שהתחתנת, היית ממשיכה לגור אצלה. לא רוצה ללכת אליה. טוב, עכשיו תני לי, את מפריעה לי.